אוקיי, שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בשיעור של הרמב״ם שלנו, שיעור היומי בארבע אחרי צהריים. אנחנו מתחילים ביסודי התורה, ספר המדע, יסודי התורה, יש בכללן 10 מצוות. 6 מצוות תעשה וארבע מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. א', לדע שיש שם אלוקה, מצווה ראשונה. ב', שלא יהיה לה במחשבה שיש שם אלוקה זולתי השם. יש רק אלוקים. ג' ליחדו, לדעת שהוא אחד. ה' או גם להגיד שהוא, כאילו לייחד אותו, להגיד השם שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ד' לאהבו. ה' לירא ממנו, לפחד ממנו. ו' לקדש שמו. ז' שלא לחלל את שמו. ח' שלא לאבד דברים שנקראים שמו עליהם. ט' לשמוע מן הנביא המדבר בשמו. וי' שלא לנסותו, עובר מצוות אלו ופרקים אלו. עכשיו מתחילים יסוד היסודות ועמוד החוכמות, יוד ה' ו' ה', כן? מתחילים עם זה. לדע שיש שם מצוי ראשון, מה זה מצוי? משהו שנמצא. מה זה המצוי הראשון? אלוקים. כל דבר מגיע מאחוריו, הוא הראשון. הוא ממציא כל נמצא, הוא בורא את הכל. וכל הנמצאים מן השמיים וארץ, ומה שביניהם, לא נמצאו אלא מאמיתי תימצאו. זאת אומרת, בסופו של דבר, השם הוא זה שברא את הכל. אין שום דבר אחר שברא. ב', ואם יעלה על הדעת שהוא אינו מצוי, אין דבר אחר יכול להימצות. אוקיי? זאת אומרת, תגיד שהוא לא נמצא, אז שום דבר לא יכול להיות. הכל תלוי בו, הוא לא תלוי באף אחד. ג', ואם יעלה על הדעת שאין כל הנמצאים לבדו מצויים, הוא לבדו יהיה מצוי. נגיד שיום אחד את נגיד שכל הנמצאים האחרים לא נמצאים. אוקיי? זאת אומרת, נגיד מגיע איזשהו פיצוץ אטומי, וכאילו, לא יודע מה, איזשהו ביג בנג הפוך, אוקיי? אז מה קורה? הכל נהרס, האם אלוקים נהרס או לא? אחרי שהיקום נהרס, לא, אוקיי? הוא לבדו יהיה מצוי, ולא יבטל הוא לביטולן, אוקיי? הם יתבטלו ולא הוא. שכל הנמצאים צריכים לו, והוא ברוך הוא אינו צריך להן ולא לאחד מהם. אנחנו תלויים בו, הוא לא תלוי בנו, אוקיי? ולפי כך אין אמיתתו כאמיתת אחד מהם. אז האמת שלו הוא יותר אמיתי. אוקיי? והוא שהנביא אמר, ואדוני אלוהים אמת. הוא לבדו האמת ואין לאחר אמת כאמיתו. וזהו שבו שהתורה אומרת, אין עוד מלבדו. מה פירוש אין עוד מלבדו? לפי הרמב״ם אין עוד מלבדו, אין אמת כמו האמת שלו. אתה מבין? כל דבר יכול להתבטל, הוא לא יכול להתבטל. כלומר, אין שום מצוי אמת מלבדו כמותו. היי, המצוי הזה הוא אלוקה העולם. עכשיו, המצוי הזה, לא אמרנו מהו. אמרנו שיש משהו שממנה הכל נמצא. אבל מהו? אז אומרים, הוא האלוקה. אדון כל הארץ, והוא המנהיג הגלגל בכוח שנוקץ ותחליט. אז הגלגל זה כאילו, כל הכוכבים זה כאילו גלגל שהולך סביב הארץ. פעם אסטרולוגים האמינו שהכל כאילו הולך סביב הארץ. אוקיי, זאת אומרת, הכל, הכל, הכל הולך סביב הארץ. אבל לא משנה, כל ההזזה של העולמות, כל ההזזה של הכוכבים, כוכבי לכת, כל זה, מאיפה זה, מי מזיז אותם, כאילו מי גורם להם לזוז, זה אלוקים. אוקיי? שאין לו קץ, והוא מנהיג על גלגל בכוח שאין לו קץ ותכלית, בכוח שאין לו הפסק. הוא יכול ממשיך את הגלגולים האלו בלי הפסק. שהגלגל סובב תמיד, זאת אומרת, איך שאנחנו רואים את הכוכבים, הם מסתובבים תמיד, באותו מהירות לא מפסיקים, כן? אז אי אפשר שיסוף ולא מסבב, חייב איזה משהו שגרם לזה. והוא ברוך הוא מסבב אותו, לא יד ולא גוף. זאת אומרת, כל האנרגיות, כל האנרגיה שגורמת לעולם מסתובב, זה מגיע ממנו. וידיע הדבר זה, וידיעת הדבר זה, מצוות עשה, זה מצווה, המצווה הראשונה, שנאמר, אנוכי השם אלוקיך. וכל המעלה על דעתו שיש שם אלוקה אחר חוץ מזה, נגיד מישהו מאמין, אומר, רגע, אולי יש אלוקה אחרת, אוקיי? זאת אומרת, בעצם אלוקים הוא מעבר לעולם, יש סגנון של אמונות, תפילות, שהאמינו שיש אלוקים, אבל יש גם איזה אלוקים שהוא מעבר, כאילו יש אלוקים בתוך העולם, יש אלוקים מעבר לעולם. זאת אומרת, כאילו, אלוקים כל כך גדול, עד שהוא לא יכול ממש להשפיע על העולם. אני לא זוכר איך קוראו לזה, עד היום יש כאילו כתות. אתה חייב לזוז? אז תהיה איתי איתנו בקשר ב... כן, מה שמסר. אוקיי. אני אפרסם אחר כך. להתראות.
אתה חוזר הביתה, נכון? כן. טוב. אוקיי. עכשיו, אז, אז, אז יש כאלו שהאמינו, תראה, אלוקים כל כך גדול, אין כזה דבר שהוא יכול כאילו לברוא את העולם וגם להיות מעבר לעולם כל כך גדול. אז יש שתי אלוקים, יש אלוקים שהוא מעבר לעולם, ויש איזה אלוקים פה בעולם הזה שכאילו פועל, כאילו השליח שלו. עכשיו, מה פתאום? תראה. ולמה הם אמרו ככה? הם אמרו בגלל שככה אלוקים הוא יותר גדול, לא מתעסק עם השטויות פה, למטה. הוא כאילו הרמטכ"ל. אז אם תגיד שלפה, לאלוקים שבעולם הזה יש אלוקים עליון, אז לאלוקים העליון יש אלוקים עליון. נכון, זה מה ש... נכון, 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 מציל. אז מי שחושב דבר זה, כן? שיש שם אלוקה חוץ מזה, עובר בו לא תעשה. כן? זה לא תעשה, שנאמר, לא יהיה לך אלוקים אחרים על בניי, וחפר בעיקר, שזהו העיקר הגדול שהכל תלוי בו. כמובן. אלוקה זה אחד הוא. אין לו לא שניים ולא יותר על שניים, אלא אחד שאין ביחודו אחד מן האחדים המצויים בעולם. כן? הכל מורכב בעולם, והוא לא מורכב אפילו. לא אחד כמין, שהוא כולל אחדים הרבה, כמו של מוזיקה, זה אחד, אבל זה כולל הרבה סוגים. אז אלוקים הוא לא במין מסוים. הוא לא כאילו... אלוקה שכולל הרבה דברים, הוא אחד בייחוד הרבה יותר גבוה מזה. ולא אחד כגוף, אוקיי, שהוא נחלק למחלקות, קצוות. תגיד, לא, הוא לא כמו סוגי מוזיקה, אבל הוא כמו גוף, שרשה לחלק אותו לכל מיני קצוות. לא, אלא ייחוד שאין ייחוד אחר כמותו בעולם. אילו, ואז עכשיו הוא מסביר למה. אילו היו אלוקות הרבה, היו גופים וגוויות, אוקיי? נגיד, אם היה הרבה אלוקות, כאילו, חלילה, אז היו גם גופים וגוויות, מפני שאין הנמנים ששווים מציאתם נפרדים זה מזה, אלא במאורעין שאירוע גופות וגוויות. זאת אומרת, גוף וגוויה, משהו פיזי, או משהו שיש לו, אז יש הרבה מהם. אז כאילו, יש, יכול להיות הרבה בני אדם, הרבה חיות, הרבה מינים, אוקיי? ואילו היצר גוף וגוויה, אז, ואם ככה, אם יש לו איזשהו גוף או גוויה, אוקיי? יש לו איזשהו דמות מסוימת, אז יש לו קץ ותכלית. למה? בגלל שכל דבר שיש לו גוף מסוים, יש לו, אפשר להגדיר אותו. זאת אומרת, אני יש לי גוף, הגוף שלי הוא 1.89 מטר, הוא החום שלו, הטמפרטורה זה ככה וככה, הכל, והוא גם ימות בסוף. אבל אלוקים, בגלל שזה אין קץ ואין סופי, אז בוודאי אין לו גוף. אין לו גוף או גבייה. שיהיה אפשר להיות גוף שאין לו קץ. בכל שיש לו קץ ותכלית, יש לכוחו קץ בסוף. אם יש לו גוף עם סוף, אוקיי? אז... יש לו קץ ותכלית. אז מה? יש לו קץ ותכלית. יש לו קץ ותכלית, כן? אבל אם... אבל אם אין לו קץ ותכלית, אוקיי? מה? אז אין לו גוף. אז אין לו גוף, בדיוק. ואוקיי. ואלוהינו, ברוך שמו הול וכוחו אין לו קץ ואין לו פוסק. אלוקים אין לו... אז הכוח שלו לא אין לו קץ ואין לו פוסק. יש לו כוח אינסופי שמסבב את כל הכוח, כל הכוחות בעולם, כל הגלגלים של הכוכבים, כל, יש לו, זה מסתובב בצורה אינסופית. אנרגיה ממשיכה אינסופי. ממילא מי שגרם לאנרגיה להיות, חייב להיות גם אינסופי. ממילא, אז אין לו גוף. כן, מה הרמב"ם מנסה להסביר פה? הוא מנסה להסביר את הרעיון למה אנחנו מאמינים כך. זה משהו פילוסופי. זה סגנון של מורה נבוכים, אוקיי? בגלל שאנחנו חייבים להאמין בזה. אז אם הוא לא מסביר את זה, אפילו קצת, אז איך אנחנו נאמין בזה? אוקיי? אז אם אני יודע שיש לו כוח אינסופי, זאת אומרת שהוא בעצם צריך להיות אינסופי. אינסופי אין לו גוף וגביע. אינסופי לא אי אפשר להפריד אותו. אינסופי בעצם הוא אחד. הבנת? אוקיי. שהרי הגלגל סובב תמיד. אין כוחו, כוח הגוף. והואל ואין לו גוף, לא ירם עכשיו. אי בגלל שאין לו גוף, אז יש פה עוד משהו שאפשר להוציא מזה. מהאקסיום הראשון שאין לו גוף, לא יאר או מאורו את הגופות כדי שיהיה נחלק ונפרד מאחר. זאת אומרת, בגלל שאין לו גוף, אין שום דבר שיכול, אין לו משהו שישפיע עליו. בן אדם, יש דברים, מאורות גופניות שמשפיעים עליו. קור, חושך, לא יודע מה. כל דבר שאנחנו גירויים משפיעים עלינו. אבל השם, לא. למה? כדי שיהיה חלק ונפרד מהאחר, לפי כך אי אפשר שיהיה לאחד. ואם כך, וזה, ומה שמשפיע עליי, גורם להיות אחרת ממני. בשבילי מים קרים עושה לי טוב, בשביל מישהו אחר מים קרים עושה לא רע, מפרידים דברים, יש כבר כל מיני הפרדים, אבל בגלל שאלוקים הוא אינסופי, והכוח שלו אינסופי, אז יש רק אחד. אוקיי? וזה מה שהוא אומר פה, של ה-13 מתנאל, פה אומר ש-13 עיקרים אין לו גוף,
בין לגוף, אני רואה את זה בשידור. זה בדיוק, אנחנו קוראים מהרמב״ם. הרמב״ם מסביר עיקרי אמונה פה. אז ה-13 עיקרים פה מוסברים. אז זה מאוד מעניין. אוקיי. לפי כך, אי אפשר שיהיה לה אחד. וידיע דבר זה מצוות עשה, שנאמר השם אלוקינו, השם אחד. אז פה, דבר ראשון, המצווה שדיברנו היה שיש אלוקים. פה זה מצווה שנייה, שיש אלוקים אחד. שאין שום דבר אחר. זה, כל זה מוסבר על ידי מה? על ידי דבר אחד, שאנרגיה, חוק האנרגיה. כאילו, ברעיון, חוק הגלגל שמסתובב תמיד, זה כאילו חוק האנרגיה שהיא בלתי פוסקת, שהיא לא מפסידה משהו. כי אם משהו לא מפסיד, אז מאיפה יש את זה? זה רק משהו, כוח אינסופי שיכול לגרום לעוד כוח שהוא לא מפסיד. ומה זה כוח אינסופי? זה מאלוקים שהוא אינסופי. ואם הוא אינסופי, אז אין לו גוף. וקיצר, הכל נובע מזה. סליחה. גם הכוס הזה, ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נברא. אפשר להגיד, הכוס הזה הוא כלי. הוא סופי. אז אי אפשר, כמה, יש גבול לכמה מים אפשר להכניס בו, כן? אז מילא, זה נשמע חחוצה. אבל אם כבר הגדרנו את הקדוש ברוך הוא כאינסופי, כן. אז אנחנו הבנו מזה, הסקנו מסקנה כן. שהוא אחד. נכון. למה הוא היה צריך להגיד נכון. גם... נכון. בגלל שדבר ראשון אנחנו צריכים לדעת שהוא אינסופי. איך אנחנו נדע שהוא אינסופי? בגלל שיש כוחות אינסופיות פה בעולם. נכון, ואם הוא אינסופי אז הוא אחד. נכון. למה הוא היה צריך להדגיש את זה שגם להאמין שהוא אחד? בגלל ש... שמצווה אחת להאמין שהוא אחד. לא, זה לא רק להאמין, זה גם לדעת. אז כדי לדעת את זה, אז יש לנו הוכחה. וזה ההוכחה שהוא אחד. הבנת? כשמשיח יבוא, אנחנו לא נצטרך הוכחות. זה יהיה ברור. זאת אומרת, על ידי ההוכחות זה ברור, אבל עדיין, אם מישהו לא לומד את ההוכחות, עדיין יכול להתווכח, או עדיין יכול לא להבין. אז משיח יבוא, כבר זה יהיה ברור, נראה את זה. חטא, הרי מפורש בתורה ונביא, שאין הקדוש ברוך הוא גוף וגביעה, שנאמר כי אדוני עולים בשמיים מעל ועל ארץ מתחת, והגוף לא יהיה בשני מקומות. עכשיו, גם התורה, לפני זה, זה היה ההוכחה של שכן. פה עכשיו הוא הביא הוכחה מהתורה. אוקיי? כתוב, כי השם הוא אלוקים בשמיים, ממעל ועל ארץ מתחת. השם הוא אחד, איפה? גם למעלה וגם למטה. רגע, גוף לא יהיה בשני מקומות. אם אלוקים היה לו גוף, שהוא יכול להיות בנפרד, מדבר... ויש כמה גופות של אלוקים כאילו, אז מה? אז יש אלוקים שיכול להיות פה, אלוקים יכול להיות רק במקום אחד. אבל אם אלוקים בכל מקום, גם בשמיים וגם בארץ, אז הוא לא מוגבל בזה, כן? ועוד הוכחה. ונאמר כי לא ראיתם כל תמונה, ונאמר אל מי תדמיוני וישווה, אין תמונה, אין דמיון, אילו היה גוף, היה דומה לשאר גופים, לא משנה איזה סוג גוף, תגיד איזה גוף של מלאך, תגיד איזה גוף של, אז יש חייבים להיות איזשהו דמיון, אבל אם אין דמיון לשום דבר, זה פירוש אין גוף, אי אפשר להדמות שום דבר, כאילו אין לי מילים אפילו להגדיר את זה, אוקיי? אם כן, מה הוא זה שנאמר התורה ותחת רגל, אז רגע, הרמב״ם עכשיו שואל שאלה. ליד חזקה ובזונות. כן, זה ליד חזקה, בדיוק. ביחד רף השם. כסובים בעצבי אלוקים, יפה מאוד, יד השם, עיני השם, אז עיני השם, כי יוצא בדברים האלו. הכל לפי דעתן של בני אדם. זה כדי שאיכשהו אנחנו יכולים להבין את הנקודות האלה. זאת אומרת, למשל, אני רוצה לדעת שאלוקים מבין אותי, אלוקים אכפת עליי. אז כאילו הוא שומע אותי, אבל אין לו אוזן לשמוע, אבל הוא, יש לו הקשבה אליי, הוא אכפת עליי. הוא לא צריך אוזן, אבל בשבילי, כדי שאני אבין את זה, אני משתמשים במילים האלה. מושגים שאנחנו מבינים. נכון. כיוצא בדברים אלו, הכל לפי דעתן של בני אדם הוא, שאינם מכירים אל הגופות, בדברי התורה, כלשון לבני אדם, והכל כינויים אליהם, הכל זה כינוי, כמו שנאמר, אם שנותי ברק חרבי, אלוקים יש לו ברק, יש לו כאילו חרב, לא צריך חרב, צריך גם ברק, כדי לעשות את מה שצריך. כי חרב יש לו, וחרב הוא רק אלא המשל, והכל משל. עכשיו הרמב״ם עכשיו גם מביא ראיה. מהו הראיה? זו הוכחה. דבר זה שנביא אחד אומר שראה הקדוש ברוך הוא לבושי כתלג חיוור. אז נביא אחד אומר שהבגדים של אלוקים הם לבושים הם כמו שלג לבן. תלג חיוור, חיוור זה כמו לבן, תלג זה שלג. ואחר ראו חמוץ בגדים מבצרה, כאילו אדום, חמוץ כאילו אדום. הבגדים שלו, כאילו מבצרה, הוא מגיע מבצרה על ידי שהוא משיח לעבור, מתאפל בבצרה, כן? עיראק. אז מדם. אז רגע, משה רבנו ראהו על הים כי גיבור עושה מלחמה. ומסינה כשליח ציבור עטוף. אז הוא שליח ציבור, הוא חייל, הוא מה הוא?
אז את, לא אומר שאין לך לא דמות וצורה, אלא כל במערה נבואה ומחזה. זה הכל נבואה, אוקיי? בדיוק, כשאנחנו נבחון ונבין, ועמית את הדבר אין דעתו של האדם שיכול להשיג ולחקרו. בעצם הוא מעבר לכל מה שאנחנו יכולים להבין, וזהו שאמר הכתוב, החקר אלוקה תימצא, אם התכלית שדי תימצא, יש פסוק באיוב, כאילו, מה, אתה תבין אותו? כאילו, בוא הנה, תהיו מי אתה בכלל. יש ביטוי כזה, שאם אלוקים היה זה שהיינו יכולים להבין אותו, אז לא היינו מאמינים בו. מה, אלוקים שאנחנו מאמינים בו, שאלוקים הרבה מעבר ליכולתם. מהו, אז עכשיו, אז בוא שאלה, עוד שאלה. אני מאוד אוהב את הפרקים האלו, בגלל שזה הכל בנוי, הרמב"ם הכל מסודר. כן? רגע, רגע, אם אמרנו, אז אי אפשר להבין אותו, אז רגע. שאלה, ביוד. מהו זה שביקש משה רבנו להשיג, שנאמר עניינת כבודך, אי אפשר להבין אותו, אז מהו משה מנסה להביג אותו? ביקש, התשובה היא, ביקש לדע עמידת הימצאו של הקדוש ברוך הוא עד שידוע בליבו כמו ידיעת אחד באנשים שיראה פניו ונחקה צורתו בקרבו. הוא ניסה, משה ניסה להבין את השם, אוקיי? בצורה כזה שהוא כאילו מכיר אותו. שנמצא אותו איש נפרד בדעתו משאר אנשים, כאילו איכשהו, זה לא שאני מבין אותו, אלא כמו שהרמב"ם אנחנו נראה את זה אחר כך, שאני יכול, מהגב, אני יכול לראות שאתה מי שאתה, אתה צחי ואתה לא מישהו אחר. אני שם לב למשהו שאיכשהו הרגשה שאני קצת תופס משהו לך. כך ביקש משה רבנו להיות מציא את הקדוש ברוך הוא נפרדת מליבו בשאר מציאות נמצאים, לפחות משהו שהוא אחרת טיפה. עד שידע מיתם תמיד זאת כמה שהיא, ואז לאט לאט על ידי זה הוא קצת יכול להבין את השם, כאילו יש, קוראים לזה ידיעת השלילה, כאילו אלוקים הוא לא כיסא, אלוקים הוא לא שולחן, הוא לא כובע, הוא לא שכל, הוא לא זה, הוא לא, אז קצת על ידי שאני מבטל הכל הכל הכל, אז אני קצת יכול משהו קצת להכיר. וישיבו הקודש ברוך הוא, מהו התשובה? מאוד פשוט, שאין כוח בדעת האדם החי שהוא מחובר בגוף ונפש, מאוד פסוק פשוט להשיג, אין דרך להשיג עמית הדבר זה על בוריו. הוא ידיע הקדוש ברוך הוא מה שלא ידע אדם, אבל הוא כן נתן לו משהו. משהו שלא ידע מפניו ולא ידע אחריו, עד שהשיג מעמית התמצאו דבר שנפרד הקדוש ברוך הוא בדעתו משאר נמצאים. אז יש משהו שהוא מפריד את השם מכל הנמצאים האחרים בדעת שלו, מה בדיוק זה? לא ממש יודעים, אוקיי? וכמו שיפרר אחד מהאנשים שראה אחורה והשיג כל גופו ומלבושו בדעתו משאר אנשים יכולים לדבר זה, הרי מה עשה כוסף ואומר, ראית את אחורי בפני אלוהי ראו. אז אי אפשר ממש, הוא לא ממש הבין את השם, הוא הבין משהו, איך שאני יכול להפריד את השם משהו אחר. מה זה אומר בדיוק? אנחנו ממש לא יודעים. רק כמו שהבין את זה. כיוון שהתברר שאינו גוף וגבייה, התברר שלא יהיה רוב ולא אחד מאורות הגוף, ולא חיבור. אם ככה, כמובן ששום דבר ממאורות הגוף, דברים שקורים לגוף, לא קורה לו. לא חיבור, ולא פירוד, כן? לא מקום ולא מידה, לא עלייה ולא ירידה, לא ימין ולא שמאל, לא פנים ולא אחור, לא ישיבה ולא עמידה, ואין הוא מצוי בזמן עד שיהיה לו ראשית ואחרית ומניין שנים. כל זה קשור לגוף. הגוף גודל, הגוף חי, יש לו זמנים, יש מדידות, יש לו חיבורים, יש לו פירוגים, כל זה. אצלנו, זה הכל אצל דברים שבעולם הזה שהם בעצם גופניות. אלוקים אינו משתנה, שאין לו, למה? שאין לו דבר שיגרום לו שינוי. למה אין לו דבר שיגרום לו שינוי? בגלל שהוא אין סופי ואין סוף כוח, אז אין שום דבר אחר שיכול לגרום לו שינוי. ואין לו לא מוות, לא חיים, בחי הגוף החי, אפילו חיים כמו שאנחנו קוראים לזה חיים, אין לו, בגלל שחיים כמו שאנחנו קוראים לזה חיים, יש לו הפסקה, ויש לו גם גדילה, בן אדם מרגיש יותר בחיים, מרגיש פחות בחיים, אין לו את כל הדברים. ולא שכלות ולא חכמה, גם אפילו חוכמה, כחוכמת האיש החכם. אפילו זה אין לו, בגלל שחוכמת האיש החכם זה כאילו אני מבין עוד משהו ותופס עוד משהו ותופס עוד. אלוקים אין לו להבין עוד משהו, הכל הוא מבין. והוא מעבר להבנה. ולא שינה ולא עקיצה, ולא כעס ולא שחוק. ולא שמחה ולא עצבות. ולא שתיקה ולא דיבור, כי דיבור האדם. וכך אמרו חכמים, אין למעלה לא ישיבה ולא מידה ולא עורף ולא איפוי. י"ב הועיל ודבר כך הוא, כל הדברים האלה חייץ בהם שנאמרו בתורה בריאין עברים. אז ככה, כל מה שאנחנו מכירים על אלוקים, חוץ ממה שהוא אמר פה, שהוא אחד ואינסופי והכל, הכל משל ומניצאי. הכל זה משל. כמו שנאמר, יושב בשמיים משחק, כשיש אלוקים צוחק, זה משל. כעסוני באבליהם, אנחנו כחיסוני באלוקים, זה משל. כאשר סס השם, משל. חייץ בהם על הכל, אמרו החכמים דברי התורה כלשון בני אדם, וכן הוא אומר, האותי הם החיצים? הרי הוא אומר,
אני השם לא שניתי, וזה הפסוק שהוא הכי חשוב פה במלאכי, אני השם לא שניתי, שום דבר לא השתניתי. אפילו היה פעם מכועס, פעם משמח, היה משתנה. כל הדברים האלו אין המצויים אל גופים אפלים ושפלים, שוכני בתי חומר אשר באפר יסודם. כן, שוך, ביטוי כזה אצל חסידים תמיד משתמשים בו. שוכני בתי חומר, אנשים שחיים בבתים חומריים, חומרי. אנחנו שגרים בבתים חומריים, אנחנו פיזיים, אז אין לנו דרך אחרת לתפוס את זה חוץ מזה. אבל הוא ברוך הוא יתעלה ויתרומם על כל זה. אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים בפרק שני. פרק ראשון היה חזק, נמשיך לפרק שני. איזה התרגשות, אה? הפרק שני היה לנכבד והנורא הזה, מצווה עכשיו. אז מה, איך אנחנו צריכים להתייחס לאלוקים הזה? אז צריך לאהב אותו ולהירא ממנו. שניהם אהבת השם אלוקיך, ובניהם אהבת השם אלוקיך תירא. ואיך היא הדרך לאהבתו ויראתו? זאת אומרת, אהבה ויראה עם רגשות של הלב, אז איך אני יכול לגרום לעצמי לאהוב את אלוקים או לפחד ממנו? אז כאילו, איך? מהו הדרך? איך אני מגיע? כי כל מצווה, תפילין, שם תפילין על היד. אני מכין תפילין מאור. אבל איך אני מגיע לאהבת השם, יראת השם? אז פה זה כל החסידות. כל החסידות פה נמצאת. אוקיי? וזה החסידות של אדמו"ר הזקן, שבעצם היא מקורו ברמב"ם. אוקיי? בשעה שהתבונן האדם במעשיו ובוראיו הנפלאים הגדולים, ויראה מעין חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ, מיד אוהב ומשבח ומפאר ומתאווה את האהבה הגדולה לידע השם הגדול. זה על ידי התבוננות, אוקיי? כשאתה מבין, אתה צריך, כאילו באיזשהו מקום, אתה מסתכל בעולם. מי ברא את העולם? מי ברא את העולם? אלוקים. אוקיי? עכשיו, אם אני אבין שבמה שאלוקים ברא את העולם, שיש הרבה חוכמה בעולם, אתם לומדים פיזיקה, אתם לומדים כל מיני דברים כאלו, יש המון חוכמה. מי ברא את החוכמה הזה? רגע, אני לא יכול לענות עכשיו. מי ברא את החוכמה הזה? זה אלוקים. אז פתאום מה הוא עושה? הוא אוהב, שבח, פייר, זה אלוקים. אוקיי? אנחנו אמרנו שאנחנו גם לא יכולים להגיד שהוא בא לחוכמה. נכון, אבל הוא ברא משהו שיש לו בו הרבה חוכמה. כן? אני לא אומר שהוא מוגדר בתוך החוכמה, אבל הוא ברא משהו שיש בו הרבה חוכמה. זאת אומרת, הוא הרבה מעבר לזה. אבל איך אני יכול בכלל לגשת לזה? אז אני לומד על העולם, אני לומד מדע, אני לומד כאילו חסידות קצת להבין את הדברים שמעבר לעולם גם, ואני מבין עד כמה הם ענקיים ומיוחדים וחכמים, אז אני כאילו וואו, כמו שהיה אחד מהאסטרונאוטים הכי גדולים, הרבה מהם אסטרונאוטים שיוצאים מהעולם, ואתה רואה את העולם כל כך קטן אבל כל כך מיוחד וכל כך, אז אתה פתאום וואו, איזה יופי, איזה מרגש. אוקיי? שאז מבייר המען חוכמתו שאין לו ערך וקץ, כאילו בעולם הזה, הכמות חוכמה שיש בעולם הזה, אין לו ערך ואין לו קץ. אז מיד הוא אוהב, הוא משבח, הוא מפאר, הוא מתאב, אז פה יש אהבה, שבחים, פאר, מתאהבה. מה? אבל אין יראה. נגיע אחר כך לירא. עכשיו זה אהבה. תאווה גדולה לידע השם הגדול. כמו שאמר דוד, שמה נפשי לאלוקים, לאל חי. הוא רוצה להבין את זה, רוצה להתחבר לזה. שבדברים האלו עצמה. עכשיו, יראה. עכשיו אותם דברים, אבל מכיוון אחר. מיד הוא נרתע לאחוריו. תראה, אלוקים ברא את הכל, והוא כל כך חכם וזה, אז רגע, והוא ברא את הכל. וואו, איזה פחד. כשאני בתפילה אני עומד מול הגוף שהוא אינסופי ומעבר לכל, אבל החוכמה שלו כל כך עמוק, בום, וואו, איזה מהפחד. וירא ויפחד וידע שהוא בריאה קטנה שפלה ואפילה, עומדת בדעת קלה מוטה לפני תמים דעות. כמו שאמר, כי יראיך השמך, מה אנוש תזכרנו. אני איזשהו ג'וק קטן מול האלוקים. לפי הדברים האלו אני מבאר כללים גדולים במעשה ריבון העולם כדי שיהיו פתח למבין לאהבות השם, כמו שאמרו חכמים מעין הבא, שמתוך כך אתה מכיר את מי שאמר והיה עולם. אז עכשיו הוא יוכל להסביר קצת ממעשה המרכבה, מעשה בראשית, קצת מדע של אז, כדי שאנחנו נגיע לאהבת השם ויראת השם. בסדר? עכשיו, כל מה שעבר הקדוש ברוך הוא בעולמו נחלק לשלושה חלקים. מהם ברואים שהם מחוברים מגולם וצורה,
אוקיי? גולם, צור גולם זה, זה חומר. צורה זה הדבר ש... זה משהו פילוסופי, אפילו יווני. שצורה זה משהו צעיר, כמו גולם זה כמו פלסטלינה. צורה זה שלוקח את הפלסטלינה ומחבר אותו לכל מיני קצוות, לכל מיני דברים. אוקיי? כמו נגיד גולם זה החומר הסאב-אטומי שממנה בונים דברים, אוקיי? כן. זה גולם, אפשר להגיד, יש אם אני זוכר נכון, יש matter, כאילו חומר, ויש אנטי-חומר, ויש פלוס ומינוס. נכון? זה גולם, אוקיי? כן, בגלל זה שהם מתחילים לייצר משהו, מייצרים אותו מחומר גלם. מחומר, נכון. חומר גלם, בדיוק. וצורה, והם נאבים, נפסדים תמיד, כן? זה חוק האנטרופיה. כמו גופות האדם והבהמות והצמחים והמתכות, הכל חוק אנטרופיה. מעין ברואים שהן מחוברים מגולם וצורה, אבל אין המשתנים מגוף לגוף, מצורה לצורה כמו ראשונים, אלא צורתו הן קבועה בגלמן מעולם. כי זה ברעיון, זה לא ממש ככה, אבל נגיד הירח והשמש, כי הוא ברעיון, הם נשארים בצורה שלהם, לעד. לא לעד, אבל די הרבה זמן, אוקיי? כמעט אינסופי, הירח, אוקיי? ואין המשתנים כמו אלו, ואין הגלגלים והכוכבים שבהם, ואין גלמן כשאר גלמים, ולא צורתם כשאר צורת. זה קצת אחרת, איך שזה עובד שם. ברעיון לא, אבל איך שאנחנו רואים אותו בדמיון, בהסתכלות שלנו, אוקיי, הם כאילו נשארים ככה. הגולם והצורה הם די נשארים. ומעין בורים צורה, ולא גולם כלל. ויש דברים שהם רק צורות בלי גולם, ואין המלאכים. מלאך זה כאילו צורה בלי גולם. מה זה אומר? אנחנו לא בדיוק מבינים, אבל זה אומר, זה כאילו, זה כמו, בצורה הזה, כמו שנתנאל אומר, זה עניין של אני מבין משהו בצורה, אני יכול, בעצם צורה זה איך שאני תופס משהו, שאני מחלק אותו בין משהו ואחר. אוקיי? זאת אומרת, למשל, אני מבין, יכול להיות שיש הרבה סוגי כיסאות, אבל הצורה, בעצם כל כיסא זה אותו דבר, בגלל שהצורה, הרעיון שלו זה אותו דבר. אז כאילו, למשל, בראש שלי, יכול להיות לי מיליון כיסאות, אבל בעצם יש לי רק כיסא אחד בראש. בגלל שכולם זה אותו רעיון, משהו שאפשר לשבת עליה, ויש לו 4 או 3 רגליים. אוקיי? אז ממילא, צורה יכול להיות בלי חומר, רעיון של משהו, בלי חומר. זה העניין של המלאך. ואין המלאכים, שהמלאכים אינם גוף וגבייה, אלא צורות נפרדות זו מזו. ומה הוא זה שנביאים אומרים שרו הוא מלאך אש ובעל כנפיים? רגע, אם זה אש ובעל כנפיים, יש לו חומר. חומר זה אש, כנפיים, כאילו סוג של גוף. הכל במראה נבואה ודרך כחידה לומר שאינו גוף אלא כבד, ואינו כבד כגופות הכבדים. זה יהיה כמו אש שהוא לא כבד, אוקיי? אז אותו דבר, המלאך אינו כובד, שנאמר כי אל השם לוקח אש אוכלה היא. אוקיי? הוא כמשל כדי שנבין. נכון, ואינו אש אלא משל. כמו שנאמר, עושה מלאכה ורוחות, ושעכשיו עוד אש לוהט. ובמה ייפרדו את צורות מאל, זו וזו, והרי אין עדין, אז מים נפרדים אחד בשני, והם גופים. זה מצחיק. הפוך, הצורות הם הדברים שמפרידים דברים אחד מהשני. בלי צורה, זה לא שהגוף מחלק מאחד מהשני, זה צורה. אבל הוא יסביר. לפי שאין הנשבים מציאותן, כל אחד מהם למטה מעלתו של חברו והוא מצריק בכוחו, זה למעלה מזה. זה כמו שאמרנו, יש רעיון של עץ, כיסא. אז יש רעיון כיסא בצורה מסוימת, יש רעיון של כיסא בצורה מסוימת. יש מלאך אחד שהוא מבין ותופס ומלא רגש בגרסה אחד מסוימת, יש אחד שהוא קצת אחרת. והכל נמצאים מכוחו של הקדוש ברוך הוא בטובו, וזהו שרמז שלמה בחכמתו ואמר, כי גבוה מעל גבוה שומר גבוהים עליהם. תן דוגמה לזה. יש נגיד מישהו שהוא מבין הרבה על אלוקים. פול מאוד מלא ברגשות. אוקיי? ויש מישהו שהוא אוהב את אלוקים, אבל לא מרוגש כל כך. הוא פשוט כאילו לוקח את זה יותר בטבע. עכשיו נגיד שניקח את שני האנשים האלו ונוריד להם את הגופות. אז מה יש לנו? את הנשמה שמתרגשת. אז ההתרגשות היא קצת אחרת. זהו. זה הנקודה. זהו שאמרנו, רגע, וזהו שאמרנו, למטה ממעלתו, אין או מעלת המקום, כמו אדם שיושב למעלה מחברו, זהו שאני יושב על הראש שלך, כן? אלא כמו שאומרים בשני חכמים, שאחד גדול מחברו בחוכמה, שהוא למעלה ממעלתו, של הזה, כמו שאומרים בעילה, שהיא למעלה מן העלות. כאילו זה לא עניין של יותר גבוה, אלא יותר עמוק, יותר שווה.
שינוי שמות המלאכים, השם מעלותם הוא. עכשיו, השמות של המלאכים, זה הכל תלוי במעלה שלהם. איזה סקאלה. ולפי כך נקראים חיות הקודש, והם למעלה מן הכל. אחר כך אופנים, ואריאלים, וחשמלים, ושרפים, ומלאכים, ואלוקים, ובני אלוקים, קרובים ואישים, כולם, זה מגיע למטה, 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 כל אחד זה סוג של מלאך. עכשיו, כל אלה 10 שמות שנקראים בהן המלאכים, השם 10 מעלות שלהן. זה לא קשור להם עצמם, הם לא כאילו, הם לא גופים. הם כמו אחד שכאילו לבן ויש לו איזה 7 כנפיים, אחד כאילו עם איזה סוכריה בפה, כאילו, כמו שמדמיינים לעצמנו. אלא זה, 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 זה דרגות מסוים. דרגות בקדושה. בקדושה, נכון. יש מלאכים שיכולים להגיד את שם השם פעם ביום, יש מלאכים נכון. שיכולים להגיד את שם השם פעם בשנה. למה? בגלל שיש מלאכים, מי שיכול להגיד את שם השם פעם ביום, הוא יותר קדוש. הוא מרגיש את זה יותר. הוא יותר מחובר לזה. מי שאומר את זה פעם בשנה, הוא פחות מחובר, פחות תופס, פחות בפנים. כל אלו עשור, כן, השם 10 מעלות, מעלה שאין לה מעלה ממנו, אלא מעלות הקל ברוך הוא. הוא מעלת הצורות שנקראים חיות. כן? אז החיות, כמו שאמרנו, הן הכי גבוה. לפי כך נאמר בנבואה שהן תחת הכיסא. זה כאילו שזה תחת הכיסא הכבוד. זה לא שאלוקים יש לו כיסא כבוד, אבל זה הכי קרוב כאילו בהבנה והרגשה שלא קים זה הם. ומעלה העשירית הוא מעלת הצורה שנקרא אישים. המעלת הצורה שהיא הכי קרוב אלינו זה אישים, כמו איש. אוקיי? Okay. איש האלוקים. והם המלאכים שמדברים, הנביאים, ונראה להם בנבואה. אוקיי? לפי כך נקרא אישים, שמעלתם קרובה ממעלת דעת האדם. אז האישים קרובים אלינו. אנחנו יכולים, זאת אומרת, זה הכי קרוב אלינו, הכי, המלאך שהכי, הוא כבר... אין לו גוף, אבל עדיין יש פה הבנות שאנחנו עם גוף יכולים להבין. וכל הצורות האלו חיים ומכירים את הבורא, ויודעים אותה דעה גדולה, מאוד, מאוד ברור. זה מה שהם. הצורות האלו זה להכיר את הבורא. מה זה הצורה שלהם? הצורה שלהם בעצם זה הבנה והרגשה באשר. זה כמו שאנחנו נגיד ככה, מהו אהבה? אהבה, האם אהבה זה מעשה אקט פיזי, או אהבה זה הקשר הרגשי יש בין שני אנשים. וצריך בעצם, הגוף שלי מוביל אותי, כן, לחיבור הרגשי. בעצם הגוף הוא כלום. אהבה הוא מעבר לגוף. אז אם נקציא את האהבה הזה, ונוציא אותו, אז מה הוא בעצם? הוא כלום בלי הגוף, אם אנחנו מדברים על הפיזי. אבל אהבה להשם, ויראה מהשם, וחיבור להשם, זה מלאך. זה נשמה. וזה הצורה שלהם. וכל צורה לפי מעלתה ולא כפי גודלו, כמובן, זה לא קשור לגודל, זה לפי מעלה. ואפילו מעלה ראשונה, אינו יכולה להשיג עמית את הבורא כמו שהיא, אלא דעתה קצרה להשיג כמובן הצורה הכי הכי גבוה, שזה נגיד את המלאך הראשון, החיות, הם גם לא מבינים, כן? כמובן, בגלל שהם מוקבלים. כן? יש להם צורה, אלוקים אין לו צורה. כן. אבל משגת ויודעת יותר ממה שמשגת ויודעת צורה שלמת ממנו, הם קצת מבינים יותר. לכן כל מה הובלה עד מעלה עשירית, מעלה עשירית גם היא יודעת, הבורא דעה שאין כוחו בני אדם מחוברים מגולם בצורה יכולים להשיג לידע כמותו. כמובן שאנחנו פחות יכולים להבין ממה שהם, וכל אין הם יודעים את הבורא כמו שיודע לעצמו, כמובן. כל נמצאים חוץ מהבורא מצורה ראשון עד יתוש קטן שיהיה את הבורא עצה כל מכוח המיטות עם עצו. כפי שיודע עצמו, מכיר גדלו ותפארו אותו והמיטותו, הוא יודע את הכל ואין כל דבר נעלם ממנו. הכל מגיע מאלוקים. והוא מבין את הכל, בגלל שזה בעצם הכל זה הוא שבורא את הכל. אז אם ככה, הוא מכיר את הכל, אין שום דבר נעלם ממנו. קדוש ברוך הוא מכיר המיטו ויודע אותה כמו שהיא. הוא מכיר, אלא קדוש ברוך הוא רק הוא היחיד שיודע את האמת שלו. ואין הוא יודע בדעה שחוץ ממנו. זה לא כמו שאנחנו מבינים מישהו אחר. זה הוא מישהו. כמו שאנו יודעים, שאין אנו בדעתנו אחד. אבל הבורא הוא בדעתו וחייו אחד מכל צד ופינה. אלוקים אחד מכל הצדים, מכל הפינות. שלמה לי, היה חי בחיים ויודע בדעה, היו שם אלוקות רבה. הוא בחייו ובדעתו, ואין הדבר כן. אלא אחד מכל צד, מכל פינה וכל דרך היחיד. ביוחד, כמו שדיברנו, אם הוא אינסופי והכוח שלו אינסופי, הכל זה אינסופי. אין הפרדה כמו שיש אצלנו. אני מבין את הרעיון, אני מבין שכל. אז יש את אני ויש את השכל. אלוקים זה רק אחד. נמצאת, אומר, הוא היודע והוא הידוע והוא הדעה עצמה. זה הדרך של הרמב״ם, שהוא מבין את כשהוא, אלוקים הוא הדע, הוא מבין, הוא יודע, הכל אחד. בדבר זה אין כוח בפה לאומרו ולא בזה נשמו. אנחנו לא מבינים את הדברים האלה.
אני כאילו מבין משהו מחוץ ממני. אני, מה זה אומר? אני, הכל, זה אני שאני מבין את הכל שהוא, הוא מי שאני. אני לא מבין את זה. כן? ולא בלב האדם נכירו עד ביוריו, לפי כך אומרים חי פרו וחי נפשך, חי פרו וחי נפשך, והאום אין אומרים חי השם אלא חי השם. חילוק בין חי פרו, זה החיים של פרו. כן? זאת אומרת, יש את החיים שלו ויש את הוא. יש את, את השם, ויש את, אבל עם השם לא אומרים חי, חי. חי זה מישהו באמת. לא שיש משהו מעבר שנותן. הוא, שאינו בורא וחייו שניים, כמו חיי גופות החיים או כמו חיי המלאכים. זאת אומרת, אצלי, יש את אני ויש את מי שבורא אותי. יש את האגו שלי, יש את החילוק איך שאני בעצמי, ויש את אלוקים שבורא אותי או ברא אותי, ו... אבל אצל אלוקים אין, זה רק כל אחד. לפי כך, אינו מכיר הברואים ויודע מחמת הברואים כמו שאנו יודעים אותם, אלא מחמת עצמו ידע. זה לא שהוא צריך בעצם להבין אותם מחוץ מעצמו. הוא רואה את זה, הוא בעצם זה מי שהוא. אוקיי? זה כמו, לא, זה כמו, זה דוגמה לדבר, זה כמו שאני, יש לי את הדעה שלי. אתה לא צריך להסביר לי את הדעה שלי. אני מבין, יש לי הדעה שלי, הוא בתוך הראש שלי, אז בטח אני מבין את זה. לפי כך, מפני שהוא יודע עצמו, יודע הכל, שהכל נסמך בעבודתו. לא. אז בגלל שהוא בעצם הכל הוא, ממנו, אז הוא מבין את הכל בעצמו. דברים אלו שאמרנו בעניין זה, שני הפרקים אלו כמו טיפה מן הים, מה שצריך לבאר העניין זה. זה טיפה מהים. לבאר כל העיקרים שבשני הפרקים אלו, הנקרא מעשה המרכבה. זה מעשה המרכבה. כן, אם רצית לדעת מה זה מעשה המרכבה, אז זהו. ציבו חכמים שלא לדרוש בדברים אלו, לא צריך לדרוש בדברים אלו, אלא לאיש אחד, ושיהיה חכם מבין בדעתו, ואחר כך מוסרו לו ראשי פרקים, מודים אותו שמץ מן הדבר, והוא מבין בדעתו, ויודע סוף הדבר במקום. ופה זה הנקודה שאנחנו עכשיו מגיעים אליו. בעצם כדי להגיע לאהבת השם, חייבים לדעת לפחות קצת מזה. כמה שיודעים יותר, חייבים את זה בשביל אהבת השם. אבל ממש לטייל וליהנות מהפרדס, זה כבר אחר כך. תראה. הדברים אלה דברים עמוקים מהן עד למאוד, ואין כל דעת בדעת רואה לסבלם. זה הקבלה, זה עולם של הקבלה, ועליהם אמר שלמה חוכמתו דרך משל, כבשים ללבושיך, כך אמרו חכמים, פירוש משל זה, דברים שהם כבשונו של עולם, יהיו ללבושיך, כלומר לך לבדך, ואל תדרוש עולם, אותם ברבים. דברים שהם הם מחוסים. אז אל תדירוש אותם, שתהיה תמיד אצלך לבד. ועליהם אמר, יהיו לך לבדך ואין נזרים איתו, זה הקבלה והזוהר שאצלך. ועליהם אמר, דבש וחלב תחת לשונך, פרוש, אין פרשו חכמים ראשונים, דברים שהם דבש וחלב יהיו תחת לשונך, תחת לשונך אתה לא מרים את הלשון לדבר אותם. אז זאת אומרת, כמה שבן אדם... אבל אם זה יגרום לי יותר להתחבר להשם ולאהוב אותו, אז למה... אז תשובה היא כזה. מה שעוזר לך לאהוב את השם ולחבר אליו חייבים. אבל אחר כך, על ההתחלה חייבים. אבל דברים אחר כך, אתה צריך להגיע לאהבת השם ויראת השם. אחר כך אתה צריך לדעת את כל ההלכות, איך לעבוד את השם. ואחר כך להגביר את האהבה שיהיה אינסופי והכל, זה בסדר גמור. אבל אתה לא יכול, זה לא כאילו... אתה, אלוקים רוצה ממך דבר אתגר. אתה לא יכול רק לאהוב את השם ולהיות כמו איזה, לא יודע מה, כן, וואי, מלאך, אלוקים, תראה את הבן אדם, אתה צריך לדעת איזה הלכות, איך להתנהג בעולם הזה. אחרי שאתה יודע להתנהג בעולם הזה, אתה יודע את החוכמה של אלוקים, את התורה, בסדר, תמשיך לטייל, תעשה חיים. אוקיי? ברק שלישי, עכשיו אנחנו עושים ממש לאסטרולוגיה ואסטרונומיה. של זמן של היוונים, וזה הגלגלים. ואין הנקראים שמיים, רקיע, זבול וערבות, ואין תשע גלגלים. בעצם, איך הם ראו את העולם? יש הרבה כוכבים בעולם, אוקיי? אם מסתכלים בשמיים, יש כמות כוכבים, קבוצות של כוכבים שזזים יותר מהר, פחות מהר וזה. אז כאילו ראו שהכוכבים בעצם זה כמו שכבות, שהם כמו... השתלשלות העולם. לא, כמו בצל. ככה הם ראו את זה. שכל הכוכב יש שכבות של בצל, שבאמצע יש את העולם. זה השתלשלות העולמות? מה? השתלשלות. לא, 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 זה רק הנקודה, אולי יש ביור שמסביר את זה כשתלשלות העולמות, אבל זה גלגלים, הגלגלי, כאילו גלגל שולך סביב העולם. Okay. כמו בצל. אוקיי. Okay. ונתישה גלגלים, גלגל הקרוב ממנו הגלגל הירח. בגלל השני שלמעלה ממנו גלגל שבו הכוכב שנקרא כוכב.
והגלגל השלישי שמה ממנו שבו נוגה. גלגל הרביעי יש בו חמה, שמש. וגלגל החמישי שבו מאדים. גלגל השישי שבו כוכב צדק. גל שביעי שבו שבתאי. וגלגל שמיני שבו שאר כוכבים שנראים ברקיע. זאת אומרת בעצם יש לנו כל מיני כוכבי לכת. אז הם כאילו... אבל השמש הכי רחוקה, לא? מאיתנו? מה פתאום? יש כוכבים אין סוף אחר כך. אה, נכון, יש כוכבים. השמש הוא הכי קרוב אליהם. הכי קרוב, אחי. כן. אז כאילו הם רואים את זה, הם ראו את זה בצורה, בגלל שבעצם יש את הסולר סיסטם, את המערכת של הכוכבים שהולכים סביב העולם, או סביב השמש, כמו שעכשיו אנחנו יודעים. תלוי, יש כמה שיטות, אבל לא משנה, נגיד ככה. אז הם רואים את הכוכבי לכת האלו, כאילו זה הכל, כאילו השכבות הפנימיות של הבצל. ואחר כך השכבה האחרת, שזה כל היקום, כל הכוכבים האחרים. אוקיי? וזה גלגל השמיני, אוקיי? וגלגל התשיעי וגלגל חוזר בכל יום ממזרח למערב. יש עוד גלגל של חוזר ממזרח למערב, שזה מעבר. והוא מקיף את הכל, מסבב את הכל, הוא בעצם כאילו הגלגל שגורם כל הכוח לסבב את כל הגלגלים. כאילו אין כולם בגלגל אחד, וזהו שתראה כל הכוכבים כאילו אין גלגל אחד, ואף על פי שיש בהם זה למעלה מזה, יש גלגלים תורים וזקים כחוסכוכית וספיר, ואנחנו רואים כוכבים שבגלגל השמיני מתחת לגלגל הראשון. זאת אומרת ככה, לפעמים אתה רואה, הוא אומר, אז רגע, לפעמים יש לך כל מיני כוכבי לכת שהם בתוך המערכת של הסולר סיסטם, הסיסטם הסולרי, אוקיי? אז הם נראים לפעמים, אתה רואה את הכל מעורב, כל הכוכבים כל מעורב, אז זה רק בגלל שבעצם כאילו השכבות האלו לא רואים אותם, כאילו הכוחות שמחברים אותם לא רואים אותם. אוקיי. כל גלגל וגלגל משמונה גלגלים שבין הכוכבים נחלק לגלגלים הרבה, זה למעלה מזה. בעצם הכל זה גלגלים שמחוברים הרבה יותר גלגלים, כמו גלדי בצלים, כמו שאומר פה. מהם גלגלים סובבים מזרח, מהם סובבים מזרח למערב, כמו גלגל החוזר התשיעי וכולם, אין ביניהם מקום פנוי. פשוט רוצה להגיד שבעצם יש פה כל מיני, איך שהיום אנחנו אומרים שזה לא עניין של כל הגלקסיות וכל הדברים האלו, כן? היום אנחנו אומרים בעצם שיש אוויר בין כולם. אבל הוא מנסה להגיד שיש איזשהו, הרמב״ם רואה את זה כאילו שיש איזה כוח שמניע את כולם. אוקיי, שבעצם זה כאילו הגלגל הוא כמעט פיזי באיזשהו מקום, אוקיי? זה לא מה שהגלגלים בוודאי נמצאים, זה הטראג'קטורי, זאת אומרת, הסיבוב של הכוכבים, אוקיי? אבל הגלגל עצמה, פה הרמב"ם רואה את זה שזה ממש, ממש משהו יחסית מוחשי, או זה אנרגיה מסוימת. כל הגלגלים אין הם לא קלים ולא כבדים, ואלה הם לא עין אדום ולא עין שחור ולא שער עינות, אין להם שום צבע, וזה שאנחנו רואים אותם כאין התחלת, זה שאנחנו רואים כאילו שהכל הוא בשמיים שהוא תחלת, לזה למראה את העין בלבד, כמו שאנחנו יודעים, לפי גובה האוויר, בגלל האוויר, הגובה שלו, כן, אין להם לא טעם ולא ריח, ושאין אלה מורות מצויים, אלה גופות של המטה. אז כל ה... מה? כאילו אין מקום בלי גלגלים, גם בין גלגל לגלגל יש הרבה גלגלים. נכון, ככה הוא רואה את זה, ככה הוא רואה את זה. כן. כל הגלגלים האלה מקיפים את העולם כולו, הן עגולים כדור, אוקיי? והארץ, כאילו זה סוג של עיגול, ותלויה באמצע. הרמב"ם הולך לפי שזה מסלולים מסוימות, כמו שאמרנו, אבל מה שאמרנו זה לא רק מסלול. הרמב"ם רואה את הגלגל לא רק מסלול, הוא רואה את זה כאיזשהו, אפילו כוח מסוים, שמסובב את זה, אוקיי? כאילו, זאת אומרת, בעצם זה לא, אנחנו רואים, אומרים שזה סוג של כוח של משיכה, שבעצם, עכשיו, נגיד שהעולם התפרע, כאילו, אחרי הפיצוץ הראשוני, שכל ה... או איך שנגיד את זה, יש כאילו אנרגיה בתוך הכוכב לכת שמעיף אותו מכל מיני כיוונים. אבל הרמב"ם רואה שיש פה איזשהו כמו גלגל שבעצם היא מעיפה את הכוכב לכת. אוקיי? אנחנו לא יודעים, יכול להיות שיש גלגלים, כמו שהרמב"ם אומר, שבסוף של דבר אנחנו לא מרגישים אותם בכל זאת. אנחנו לא יודעים, כן? כל הגלגלים מנהו מקיפים את העולם, כולם עגילים מכדור, והארץ תלויה באמצע, כמו שאנחנו יודעים שהרמב״ם בשיטה של הארץ הוא באמצע הגלגלים. עכשיו, ברעיון, היום זה לא מקובל, השמש הוא בתוך, אבל לפי התורת התייחסות של איינשטיין, יש מצב, אנחנו לא יכולים להגיד מהו באמצע. יכול להיות מכיוון מסוים, הארץ באמצע, כיוון אחר, השמש באמצע.
ויש לי מקצת מן הכוכבים גלגלים קטנים שהם קבועים בהם, כן? יש פה כל כוכב יש לו את הפלנטות שהולכים סביבו. ואין אותן הגלגלים מקיפים את הארץ, זה גלגל קטן של מקיף קבוע, כגלגל גדול ומקיף. אומר, בצורה רגילה, הכל הולך סביב הארץ, אבל יש גם, כאילו, כל היקום הולך סביב הארץ, אבל יש גם חלקים של היקום שהולכים סביבות עצמם. אני לא יכול לענות את זה. בוא נעשה הפסקה. בסדר? זה משהו מאוד חשוב.